טוב, איך אני יודע שסכום זוויות במשולש הוא 180 מעלות? זוכרים? גרד לי בעין. אני אזכיר לכם. אמרנו שבקו ישר יש 180 מעלות, נכון? הנקודה הזאת, A, זווית A שווה 180 מעלות. נכון? מצוין. עכשיו אני שואל אתכם מה יקרה אם אני אגיד שאני מחלק אותה. עדיין היא תהיה 180 מעלות? עדיין. סכום החלקים שווה לשלם. זאת אומרת שאם אני אקרא לזווית הזאת אלפא, לזאת בטא ולזאת גמא, אני יכול לומר שאלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה גם 180 מעלות. יופי. עכשיו אני אקח אתכם לעולם המקבילים. בעולם המקבילים, אם אני מעביר ישר, אם אני אקרא לקו הזה קו 1, ואני מעביר ישר שמקביל, כאילו מקביל, כן? מקביל 2 שחוצה את שתי הצלעות האלו, מה אני אקבל? בואו נראה. זוכרים? זווית אלפא. אם אני מחפש זווית שמתחלפת איתה, איפה תהיה זווית המתחלפת? יפה, פה. אלפא. נכון? יש לי פה זוויות מתחלפות. אלפא ואלפא. זוויות מתחלפות בקווים מקבילים שוות. אחר כך אני רוצה לראות את גמא. גמא אם היא מתחלפת עם הזווית הזאת. גמא. שוות. זוויות מתחלפות בין קווים מקבילים. רגע, מה קיבלנו בעצם? קיבלנו משולש פנימי שהזוויות שלו הן, בואו נסמן אותו באותיות שתראו, A, B ו-C, נגיד. אז במשולש ABC יש לי אלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה ל... רגע, רגע. שווה לזה. אז זה גם שווה לזה. שווה ל-180 מעלות. ולכן, חבר'ה, סכום זוויות במשולש תמיד יהיה 180 מעלות.